חבר'ה. חלק מכם בטח זוכרים שלפני כמה זמן זה היה? לפני כמה שבועות, חודשים, משהו כזה. כן. קרין הכריחה אותי לאכול חגבים כנגד רצוני, באתגר נוראי שנקרא אתגר גועל נפש, אז הגיע זמן הנקמה. אורייט. אתה יכול להביא לי חגבים, תולעים, נחשים, זיקיות. יש לך, המזל שלי וחוסר המזל שלך הוא שאני מכיר אותך ממש טוב, אשתי היקרה, ואני יודע מה את אוהבת ומה את לא אוהבת. אוקיי. ושמתי לב נניח שאנחנו יוצאים לאכול או שאנחנו אוכלים בבית או כל מיני כאלה, יש משהו אחד שאת כמעט אף פעם לא אוכלת. והוא דגים, פיש. אני לשמחתי מאוד אוהב דגים, קרין לא אוהבת דגים. את לפעמים אוכלת סלמון, קצת סלמון וטונה, זה הדגים היחידים שאני יכולה לאכול. אבל ממש דגים את לא אוכלת. וכאן, בקופסה הנחמדה הזאת, יש לי כמה דברים שיבחנו את... את הקיבה שלך, בוא נקרא לזה ככה. אבל הסופים בבית אומרים לעצמם, מה מגיל בדגים? אנחנו אוכלים דגים כל יום. לא, זה לא פירות ים, נכון? אנחנו לא אוכלים. אני טועה פשוט עם מה להתחיל. אני אומר, נתחיל עם זה. מוכנה לזה? לא, אני מפחדת. אתם מוכנים לזה? שימו לב, זה באמת שאני מתחיל בפשוט. בפשוט? כן. זה. מה זה? אלה דגים קטנים. שלמים. אתה בטוח שזה דגים? זה נראה כמו עץ. אני יודע, זה נראה כמו עץ. או, לא, זה דגים מיובשים? כן, כן. תסתכלי מאחורה, תראי מה כתוב. אנשובי. כן, בגלל זה אמרתי לך שאנחנו מתחילים מהפשוט. מהדג אנשובי מיובש ומנוח. רגע, אבל אני נתתי לך רק לאכול חגבים. מה זה אומר שאתה זה הראשון? שיש פה כמה. לעשות לי עכשיו נקמה כפולה? היי, אנשים אוכלים דגים. אנשים לא אוכלים חגבים. אני אכלתי משהו שבני אדם לא אוכלים. את צריכה לאכול. בסך הכל יש לי כמה הפתעות קטנות. ואת יודעת מה? אומייגאד! איך זה! וואו, וואו. ריח חזק מאוד של דגים של אנשובי. תשמעי, כשאני עשיתי... אנשובי זה בסדר, יש את זה בסלט קיסר, ושמים את זה על הפיצה, וזה, זה סביר. נורא מלוח. כשאני עשיתי את האתגר, את היית בהיריון, אז לא היה שום סיכוי שתוכלי יחד איתי. נכון, כי גם אם רציתי, לא נתת לי. אני אהיה נחמד ואני אוכל יחד איתך כל אחד מהדגים האלה. כי אין לי שום בעיה עם דגים, למען האמת. אז אני עכשיו מאחלת שאחד מהדגים הוא ממש מגיל. בבקשה. זה פשוט דג, דג, האמת שזה לא כל הדג. למה אנשים אוכלים דג מיובש? האמת שאני מסתכל עליו, זה לא כל הדג. כאילו הורידו לו חלקים מסוימים. ככה נראה אנשובי גם בשימורים לדעתי. כן, אבל אין לו ראש. בלי הראש כאילו. כן, הורידו לו את הראש וכאלה. למה אנשים אוכלים דגים מיובשים? כי דגים זה טעים. אבל למה מיובש? מה עם ביף ג'רקי? אה. ביף ג'רקי זה נורא טעים, נכון? זה פיש ג'רקי. אני לא יודע אם המצאתי עכשיו שם של מאכל, אבל פיש ג'רקי. ככה אנחנו נקרא לזה. האם את מוכנה, קרין? לאכול אנשובי מיובש. ולהזכירך, זה השלב הראשון. יש עוד כמה שלבים. כן, נו, בואי, יאללה, לא, בסדר. לא, לא, אני לא עכשיו לא שאני בהישרדות עכשיו. אוקיי, 3, 4, ו... איך העצמות! וואו, זה מלוח בצורה מחרידה. אני צריכה לאכול הכל? אני אכלתי הכל. פשוט שמתי את זה בפה ואכלתי. את יודעת מה לא הכנת לעצמך? שתייה. יש לי פה שתייה. יש לך? תמיד יש לי שתייה שאנחנו מצמים. בסדר. היי, זה... אני די מצוף לזה. זה טעם של אנשובי. כן. אבל זה לא ננעס, מה זה? כן, זה יבש כזה, מלוח בטירוף. אבל לא נורא, נכון? לא. תגידו בתור אחד שלא אוהב דגים. לא, זה לא נורא. לא נורא. יש איזה טעם של אנשובי, גם אנשובי אני רגילה. לא יכול להיות אנשובי כי זה נורא מלוח. אם מדמיינים שזה טונה, זה גם... כאילו טונה עם מלא מלא מלח. כן. אוקיי. אוקיי, אז נעבור למשהו קצת יותר. זה עדיין תבל בפה, זה לא נעס לי. בסדר, אני בינתיים יעלה את זה, אני אשמור את ההוא לסוף. אני אקח עכשיו את זה. מה, יש יותר משניים? כן. מה זה? אחר כך תדעי כמה יש. אני לא לגמרי יודע מה זה, אבל קוראים לזה, איך? דג דביקון. דביקון.
אמרתי, דביקון לא יכול להיות טוב. דביקון זה לא הזמן של חג המולד ששמים למעלה ומצמח הדביקון? אה, מיסלטו. יכול להיות, יכול להיות, כן, אבל... זה נראה כמו זה לא ביפ דאג. ג'רקי. זהו, דיברנו על ביפ ג'רקי. כתוב פה בעברית, רצועות דג דביקון. אז קדימה. אנחנו ננסה דג דביקון. אני נורא מבסוט מכל העניין הזה. אני צריך לתת לך לאכול דגים. בינתיים לא קרה לי כלום. בינתיים לא קרה לך כלום, אבל בינתיים אנחנו רק בתחילת האתגר. אוי ובוי. מה? יש איזה ריח של אוכל של כלבים, של הרצועות שהיינו נותנים לכלבות. או מיי גאד! או מיי גאד, זה ממש הריח של הזה. זה הריח של החטיפים של הכלבים. איו! זה גם... שנייה, אני אראה לכם את זה. אני אוכל איתך. כן, לא הייתי צריך להגיד את זה כנראה. בוא נוציא שתי חטיפות. חבר'ה, זה חטיפים של כלבים. אני לא יודע אם אתם ממש רואים את הדבר הזה. זה גם בניגוד לאנשובי, זה רך יותר. יו, זה ממש כמו, זה אלוהים אדירים. מה זה, אתה רוצה שנגמור באשפוז, נכון? חטיפי כלבים. מוכנה? 3, 4. Oh God! וואו, שאלת מקודם למה שאנשים יאכלו כאן משהו כזה. זה כמו הבינבוזל צ'אלנג' לאכול דוג פוד. וואי, זה ממש מגעיל. למה שמישהו אוכל את זה? מה זה? כאילו, אנשובי היה מיובש. אתה רואה? אתה רואה? לא, זה ממש מגעיל. אנשובי היה מיובש, זה לא מיובש. נכון? וכן. לקחת עוד ביס מהדבר הזה? כן. מה, אני חייב עכשיו לקחת גם עוד ביס? כן. אבל יש גם בביף ג'רקי יש כאלה שהם לא... אני חושבת שאם כבר עושים את האתגר, אז אוכלים את הכל. לא, אני לא אוכלים את הכל. אז אני מנצחת באתגר הזה. האתגר יתפך עליי. ממש מגיל. יאללה, נו. יאללה. אז אני מכניס את הכל פנימה. מורידים את זה במכה. כמו שמורידים פלסטר. בינתיים זה לא מרשים אותי במיוחד. באמת? לא. אז מה את חושבת על זה? איו! זה ממש נראה כמו דג. אומי גאד, דג צנינית צהובת פסים. מה, אתה מביא לי דגים מהאקווריום? צנינית צהובת פסים. איכס! וואי, זה ממש נראה כמו דגים קטנים כאלה. הוא מביא לי סרדינים. שפשוט עשו להם פילה. פילטו אותם. איו, בוא נערוך. נראה, זה ממש מגיע מה שאכלנו עכשיו. בטבעון. אה, זה יש איזה ריח של כמו הקודם. כן, כמו האלה. זה אני חושב בעיקר פסיכולוגית בעיה להכניס לפה, יש לו זנב ואפשר לראות את הפסים. אוי, אפשר לראות, תסתכלי, תראי, סנפירים קטנים. אני רוצה שאני אוכל את נמו. בדיוק. אני לא רוצה לאכול את נמו. אחי, אוכלים את דורי. סרט החדש של פיקסאר. אוכלים את דורי. אוקיי. איך, יש לו פה את הזימים. כן, כן, יש לו את... let's do it. לא. את הכל פנימה. לא את הכל פנימה. אני לא אוכל את הזנב. מה זה נראה אם הוא חתול ים מיניאטורי? מלמעלה. איכס. שלוש. לא יכולת להביא באתגר ביצי שור. משהו קצת יותר איזה, דברים כאילו בהישרדות זה קצת יותר איזה, אבל איכס. מה זה זה? יש לו את הזיכסה. הם חולמים לאכול את הדבר הזה בהישרדות. אתם מרובעים. קסקסים קוראים לזה. קסקסים של דג. שלוש, ארבע, ו... אי אפשר לאכול את זה. אני לא... Oh my god. וואו. זה ממש טעם של דג פיר. איך זה קרנצ'י כאילו יש לי סוכרת קופצות. מה זה? סוכרת קופצות. אין איזה טעם נוראי, אבל... לא, איזה טעם ממש של דג. זה כאילו מתוך כל האלה זה ממש טעם כמו לאכול דג במסעדה. אני מרגיש כאילו אנחנו אוכלים שקית ניילון. אבל כן, מבחינת הטקסטורה זה
זה נוראי, אי אפשר אפילו... איכס! תסתכל על הצד השני! לא אוכלת את זה, איכס! האמת שגם אני לא ממש... טוב, נו, אחר כך הם יכתבו בתגובות שאני לא בסדר. תאכלי חצי ממנו. זה מה שאני עושה. כן. לא, זה לא טעים בכלל. הם גם מוכרים את זה כאילו בסקית גדולה כזאת, כאילו יושב מישהו בבית וטוחן אותם כמו פופקורן. נראה לי שאנשים אוכלים את זה ביחד עם בירה וכאלה. כמו אוכלו עם השולחן, רואים כדורגל. זה לא נרעס. תשמעי. נגמר. קופסה ריקה, אבל... או, שיט. האתגר לא נגמר. או, לא. מה עכשיו אני צריך ללכת לתפוס דק זהב בו הבריכות? לא. יש הפתעה שמחכה במקרר. בגלל זה לא נתת לי להסתכל על המקרר היום? יפ. ואני בטובי, חשבתי שהוא מכין לי איזה עוגה לכבוד ט"ו באב. לא, לא. משהו בסגנון. לא, לא. ורק בואי נגיד שהיתרון של שלושת אלה, היה שזה היה מיובש. טלה! רגע. מה שיש לנו כאן, קרין, זה פורל שלם, ואני אגיד לך את האמת, כן, עם הסנפיר מלמעלה והכל. יש לי קצת בעיה, מי שלא מבין, יש לי קצת בעיה עם לאכול דברים שנראים כאילו הם היו חיים לפני רגע. אני אגיד לך את האמת, הוא לא מבושל, הוא מאושן. שזה משהו אחר לגמרי. כמו סלמון מאושן שאני אוכלת. כן, שזה שיטת בישול בעצם, הוא כן מתבשל, אבל באשן. מה את אומרת, שאני אחתוך לך איזה חתיכה? נראה טוב? מריח טוב? מריח לא רע, האמת. תבאסי לי את הזה. אני טרחתי והבאתי לך דג שלם, מגעיל כזה. בוא נחתוך פה חתיכות. עם הקליפה. איזה מטפטף. מה, התחלת לאכול את זה? זה פשוט... נראה לי שאני... האתגר הזה פשוט פתח בך אהבה עזה לדגים. ומהיום אנחנו נלך למסעדות דגים. עושה רושם, אני לא יודע אם יש בזה... יושבת ואוכל לדגים. אני לא יודע אם יש בזה עצמות. אז... תיזהרי. וואו, בואי, זה טעים נורא. כן, זה די נחמד. טוב, מסתבר שלאתגר הזה הייתה השפעה הפוכה, קרין יושבת ואוכלת דגים. אוכלת פורל. מה הקשר? זה האתגר, אני צריכה לעמוד בו. גם אם זה היה שבי בני, אז הייתי מנצחת אותך. אז מה? כן, אבל לא נראית לי סובלת. האם יש סיכוי שנלך למסעדה ותזמיני דג? רק אם זה סלמון. רק אם זה סלמון? ואם זה פורל? כאילו זה די טעים, חייבת להודות. אני מזכיר קצת סלמון מאושן, לא מאושן, סלמון בתנור, הקר. כן. טוב, אני מרגיש שקצת פישלתי. אני מרגיש שניסיתי כאילו להביא אותך למצב של ובסוף הבאתי אותך למצב של זה לא רע. שמעת שעשיתי, אמרתי שזה בסדר. תשמע, החטיפים האלה היו דוחים ברמה לא נורמלית. איכס. בעיקר הדוג פוד הזה, זה היה ממש דוחה. לא יודע, מי אתם אנשים שאוכלים רצועות דג דביקות מיובשות וממלחות? אבל אתם צריכים טיפול פסיכולוגי דחוף. אמרת לי מגזר שלם שבטח אוכל את זה. אני בספק אם זה מגזר שלם. למה? זה שני אנשים. בעל המפעל, זה שתופס בשביל את הדגה. איך, עכשיו כל הידיים שלי מלאות בשומן. כן, הידיים שלי מלאות בשומן. אתה מבין למה אני לא אוכלת דגים? חבר'ה, דגים אוכלים עם הידיים למקרה שלא ידעתם. החוצת פיירפליי שלי, את נורמלית? לא. לא, לא, לא. מה, יש לך לכלוך מאחור. מה אתה רוצה? שמים את זה בכביסה, מה? איך כבוד לפיירפליי. טוב, חברים. אנחנו נצטרך לנסות להמשיך לאתגר אחד את השני עם דברים מגעילים. אתם יודעים מה? באתגר הבא, הוא באמת לא ידע מה מחכה לו. אוי לא. מה, יש לך כבר רעיון כאילו? בערך. אוי לא.
מה יכול להיות יותר גרוע מחגבים? אני לא רוצה לדעת עכשיו. טוב, חברים. מקווה מאוד שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.